שלום, עמוד פ"ה. נושא הרישה, וכן שיבת ישראל לארצו בשביל קיומו העצמי הוא מאורע מוכרח, וקיומו זה יוצר את שמריו. שמריו זה רשעים. רשעים הכוונה אנשים חומרניים, אנשים שמאוד עסוקים בענייני החומר במסירות גדולה, שבלי זה אי אפשר להקים אומה לארצה, בלי התמסרות גדולה לעניינים מעשיים. ולכן באופן טבעי האומה יוצרת שמריה. יש תהליכים טבעיים שיונקים מהישרדות. אדם צריך לשרוד, וגם האומה צריכה לשרוד. לכן כל אומה יוצרת מנגנוני הישרדות. למשל הגויים הם אנטישמים, בגלל שהתורה מאיימת על אורח החיים שלהם הברברי. אז באופן טבעי הם אנטישמים, רוצים לחסל את עם ישראל. וגם פה באופן טבעי, אוטומטי, יש יצירת השמרים. מה הם השמרים? נושא הרשעה והחוצפה של עקבתא דמשיחא, אשר ירגז כל לב לזוכרן או לזכרן. במשנה סוטה בסוף כתוב שבעקבתא דמשיחא חוצפה יסגה, החוצפה תעלה. רש"י עקבתא דמשיחא לפני ביאת המשיח. אפשר לקרוא לזה עקבתא דמשיחא, אפשר לקרוא לזה התחלתא דגאולה, אפשר לקרוא לזה הקץ המגולה, אפשר לקרוא לזה ראשית צמיחת גאולתנו, אפשר לקרוא לזה חבלי משיח, אפשר לקרוא לזה במדרש לרגלו של משיח. אותו דבר, עקבתא, עקב, רגלו, רגל, מה שמוביל, העקבים, הרגליים. שמות שונים של התקופה לפני המשיח. כמה זמן לפני כן אנחנו לא יודעים. וגם עקבתא דמשיחא יכול להיות בעצמו מורכב ממדרגות, כפי שחז"ל אומרים בספרי שמנת, אבית, כסית. אלה 3 דורות לפני בוא המשיח. שמנת יותר חמור, אבית יותר חמור, כסית. נושא הרישה והחוצפה. רישה הסברנו, זה לאו דווקא רישה שאדם מכה את חברו, אלא רישה במובן חומריות, חומרנות גדולה מאוד, קיצוניות חומרנית. כולנו חומרנים, צריך לאכול, צריך לשתות,
אבל לא צריך להיות שקוע בזה. מידת הפרישות, להשתחרר לגמרי מהחומר. לקחת רק המינימום הנצרך. אנשים רגילים, עסוקים בחומר. אבל הרישות זה שקיעה קיצונית בחומר. וריסוק הרוח. רק חומריות. סמכו במערב, בשבע שיטות של אתאיזם, של כפירה. וכל אחד, כל שיטה, מחליפה את ריבונו של עולם בדבר אחר. כולם אוהבים הומניזם. הכוונה יחסים טובים בין אדם לחברו. אבל זה לא ממלא. אז מרקס אמר, במקום האלוהים, הגן עדן הסוציאליסטי, זה האלוהים. פרויד אמר, במקום האלוהים, יצר דאריות. יצר דאריות זה האלוהים של הרבה אנשים. יש באינטרנט יותר ממיליון אתרי זימה. זה מרקס, פרויד, הקסלי, תומאס הקסלי. האלוהים זה תורת ההתפתחות, האבולוציה. זה מה שמנהיג את הכל. לא הכלכלה, לא היצר דאריות. ניטשה אמר, האלוהים זה האדם העל, אוברמנש, האדם העליון שמתעלם. אמר קונט, צרפתי, האלוהים זה התבונה, זה השכל, זה הסדר, זה הקדמה. אמר סארטר, צרפתי, האלוהים זה החירות, הבחירה החופשית של האדם, שהיא כל יכולה. ושכחתי את הראשון, לודוויג פוירבך. האלוהים זה דמיונות, המצאות, בשביל לנחם אדם שהוא בעל חיים מתוסכל. אז צריך לשחרר את התסכול בצורה אחרת. 7 אופני כפירה. כן. זה היה אצל היוונים. אפיקורוס. אפיקורוס אמר אין אלוהים, אכול ושתה, אכול ושתה. אבל זה לא ממלא את האדם. כי לאדם יש שאלות. מאין באת? לאן אתה הולך? מה אתה? מי אתה? מה? זה לא ממלא. צריך מילוי אחר. אז החוצפה של עקבתא דמשיחא, חוצפה
זה לא אדם, הוא עושה עבירות. כולנו עושים עבירות. עושים עבירות ומתביישים. עושים תשובה, מצטערים. אבל החוצפה זה אידיאולוגיה לעשות עבירות. זה בכלל לא עבירות. זה טוב מאוד. זה מעולה, זה מעולה. זה אידיאל. זה אידיאולוגיה. העבירה. העבירה הזאת, העבירה הזאת, העבירה הזאת. זה לא שאדם הוא חומרי כי מתחשק לו. לא, לא. זה האידאל העליון. זה נקרא חוצפה. אדם עושה עבירה, מתבייש. אדם עושה עבירה, מתחצף. זה מתוך עיקרון. יש שוגג, יש מזיד, יש מרד. שוגג, לא ידעתי שזה לא כשר. מזיד, ידעתי שזה כשר, שלא כשר, אבל אני רעב. אז אני אוכל לא כשר. אבל אם תיתן לי כשר, אני אוכל כשר. לא שביק היתרה ואכיל איסורה. אבל מרד, לא. דווקא לא כשר. חטא, עוון ופשע. פשע זה מתוך עיקרון. בעלי הפרינציפים. ובא לציון גואל ולשווה פשע. כלומר, שווה פשע, אחרי שהם יהיו שווים, הם יהיו במדרגה גבוהה. כי הם בעלי עקרונות, פרינציפים, אידיאלים. אידיאלים מושחתים. אבל אחרי שעושה תשובה, הוא אידיאליסט עכשיו, של אמת, של צדק, של יושר. לכן דווקא ובא לציון גואל ולשווה פשע. כי בעלי החוצפה הם עתידים לעשות תשובה. הרבה מדובר בספר אורות ובעוד ספרים על החוצפה של עקבתא דמשיחא. כמובן, האסטרטגיה כדי לרפא היא לא זהה לשוגג ולמזיד. צריך אסטרטגיה אחרת. אז אלה הם נושא הרישה, כן? מה ההבדל בין עם ישראל רשעים של עם ישראל ורשעים של הגויים? הסגולה הישראלית. כי הגויים הם רשעים מבחוץ והם רשעים מבפנים. בעם ישראל הם רשעים מבחוץ והם צדיקים מבפנים. מה? זה אידיאל מבחוץ, אידיאל מרושע מבחוץ ואידיאל קדוש מבפנים. גנוז בנשמה. זה הסגולה הישראלית. ההבדל בחיצוני לא רואים הבדל. זה בית איגרת תקנ"ה מביא את הזוהר, תיקוני זוהר. רע מבחוץ, טוב מבפנים. זה ההבדל. המהר"ל, ספר נצח ישראל והתחלה. החטא לא טבעי לנו. החטא טבעי להם. אצלנו זה נגד הטבע הפנימי. אבל זה לא הנושא שלנו כאן. מה ההבדל אצלנו ואצלם? נושא הרישה והחוצפה של עקבתא דמשיחא, אשר ירגז כל לב לזכרן. זה נורא. זה מרגיז. זה מצער. וכו'. לא
לא בגלל שהרב קוק מסביר את התפקיד של החוצפה, זה אומר שהוא מסכים, אבל הוא אומר שזה מועיל. נכון, זה מועיל, אבל זה רשע, אבל זה סתירה. איך זה מועיל אם זה רשע? לפעמים גם דברים מרושעים מועילים. אז נעשה דברים מרושעים? לא. אסור לעשות דברים מרושעים, גם אם הם מועילים. הנה בעמוד פ"ז למטה, ישנם דברים טובים וקדושים שהסיבות המחזיקות אותם בעולם הן כאורות כמו חולשה, שקר, רישות, שלפעמים הן תומכות את היסוד הטוב של בושה, צניעות, אמונה וכיוצא בהן. דבר רע שהוא בסיס לדבר טוב. הישיבה קיימת בזכות כסף שמקבלים ממאפיונרים. זה, אבל אם תסגור את זה, הישיבה תיפול. אבל זה רע, זה רוצחים. אז זה דוגמה. דבר רע שמעמיד דבר טוב. אמנם, כמו שטובתן של רשעים רעה היא אצל צדיקים, מה שרשע נהנה, הצדיק לא נהנה. הוא לא מאושר, בכלל לא. ככה היא הטובה שמקבל הטוב הקדוש מהרב הטמא. הרב הטמא עוזר לטוב הקדוש. הטוב הקדוש לא מעוניין בזה. אז למה הוא מקבל? זה לא בסדר. אבל ככה זה במציאות, כן? אז על זה אנחנו מדברים כרגע, שזה לא נכון. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה בגלל שהוא אמר את המילים ירגז. זה גורם רוגז, צער פנימי נורא. אז מה שאנחנו מדברים זה על זה, שיש אנשים אומרים שהרב קוק היה שמח מהכפירה שבדור. אז זה אנחנו מדברים, בדיוק על האמירה הזאת. ככה אנשים טוענים בשם הרב קוק, וזה שטויות. רע, זה תמיד רע. אבל הרע מעמיד את הטוב. זה השאלה שאנחנו עכשיו באמצע לברר. אז למה לרגוז? אז בשביל זה אנחנו קוראים את זה, על השאלה שלך. מחוללת היא רעות רבות. כלומר, הטוב שבנוי על הרע הוא טוב רקוב. ואין אור גאולה יוצא לפועל כי אם על ידי מה שיהרסו כל היסודות הרעים. אפילו אותם שמחזיקים את הטוב והקודש. אבל על ידי זה הטוב והקודש ייפול, שיפול. שיפול. ואף על פי שעל ידי זה סובל הטוב והקודש והאמונה, והם יורדים ונראים כמדלדלים, דלדול זה וירידה זו, עלייה והתעודדות הם באמת. באמת זה טוב. למה? שאחר הריקבון של היסודות הרעים הללו, יחל מיד לצמוח אור הזוהר והקודש על יסודות בריאים של דעת וכו'. כלומר, הרב קוק אף פעם לא אמר שהכפירה זה טוב. הכפירה זה הדבר הכי רע שבעולם. אין דבר רע כמו הכפירה. והכפירה היא יסוד כל הרעות, כל הרישויות, כל השחיתויות שבעולם.
זה בגלל הכפירה. והאמונה בשם היא יסוד כל הטובות וכל הברכות. כשהאמונה בשם היא יסוד הכל, זה מוסבר במאמר עבודת אלוהים שבעקבי הצאן. ירגז כל לב לזוכן. אבל עובדה שצומח רע. נכון, צומח רע. אבל זה לא אנחנו יוזמים. זה קורה לבד. זה קורה לבד. זה לא מישהו ירגן את זה. איזה נביא, משה רבינו, איזה חכם. זה קורה. זה עצוב מאוד שזה קורה, אבל צריך להיות מציאותי. האדם אוכל, אין מה לעשות. חלק מהאוכל זה פסולת, וצריך לזרוק את זה בשירותים. אי אפשר לאכול בלי לייצר פסולת. מן לא היה פסולת. אבל זה לחם מן השמיים. אבל הגוף הוא מייצר פסולת. הנשימה מייצרת דו תחמוצת הפחמן. זה לא בריא. טוב, זה מתפזר באוויר. הגוף מסלק כל הזמן דרך האור רעלים שנעלמים. ככה בנוי הגוף. וגם פה תחיית האומה היא יוצרת באופן טבעי את הרשעה ואת החוצפה. והקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא עולם אחר. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא כל העולמות שהוא רוצה. אבל ככה גזרה חוכמתו, לברוא את העולם ככה. אבל אחר כך החוצפה עושה תשובה, הרשעה עושה תשובה, ובא לציון גואל. ודאי שהקדוש ברוך הוא יכול לברוא עולם בלי יצר הרע, בלי רע. אבל זה רע. אבל זה עובדה, זה ככה. צריך לדעת זאת מראש. כמו שדיברנו היום אתמול בצהריים. פוליטיקה זה כוח, זה רשות. בלי זה אדם לא יכול להיות פוליטיקאי. אז אתה מאשר. לא, אני לא מאשר. אני מאשר משיח צדקנו. והיה הצדק יזור מותניו. אבל עכשיו אף אחד לא מבקש ממך אישור. זאת המציאות. ובתוך המציאות הזאת צריך להשתדל שיהיה הכי טוב שאפשר. הכי פחות מרושע, הכי טוב, הכי טוב. אבל זה לא שאני יוזם ושאני שמח. אני עצוב. אני עצוב, אני רוגז, אני סובל מזה סבל נורא. אבל ככה המציאות. והילד הקטן הוא עושה שטויות. זה מצער. אבל מה אתה רוצה? שיוולד מוכן? שיצא מבטן אמו בגיל 20? כמו האדם הראשון שנולד בגיל 20? יוצא מבטן אמו בגיל 20 וניגש לברז, נוטל ידיים, ברכות התורה ומתחיל ללמוד ממתי יקראו את השמע בערבית. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול. אבל הוא לא רצה. הילד הקטן עושה שטויות. ולאט לאט משתפר. אנחנו שמחים שעושה שטויות? לא. אבל זה הסחורה, מה נעשה? יום אחד שמעתי בשיר ביידיש. האבא אומר לבן שלו, מה סיפר לי המלמד? שאתה מפריע? שאתה עושה שטויות? אתה לא רוצה ללמוד? אני, כשהייתי בגיל שלך, הייתי לומד תורה, הייתי עובד,
לפרנס את המשפחה. מוטל, מוטל, מה אתה עושה? והילד עונה, לא נכון. נשתמס תתבוס דרי בזוק. זה לא נכון מה שהרבי אומר. הוא סתם אדם רע, סתם מציק לי, וכולו. בית שני. מה שמעתי עליך מוטל? אתה מפריע לשכנים, זורק אבנים, שובר חלונות. אני בגיל שלך הייתי לומד תורה ועובד. לא, לא נכון, נשתמס, זה לא אמת, הוא אדם רע, הוא סתם. ואתה, בגיל שלי, לא היית לומד ולא היית עובד. סבא סיפר לי את הכל. וכשאני אהיה בגיל שלך, אני אלמד תורה ואני אעבוד. מרגיע. מרגיע. אז זה נכון. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא שיהיה ילד קטן, שיהיה כזה צדיק, אבל הוא לא ברא ככה. המהר"ל מסביר בנצח ישראל. וירב ויהי בוקר, הלילה קודם ליום, החושך קודם לאור, התוהו ובוהו קודם לתיקון. אז זה לא דבר טוב, זה דבר רע. אבל הדבר הרע הזה, צריך להבין מה תפקידו של הדבר הרע הזה. הוא רע, הוא מרגיז. אבל צריך להבין מה תפקידו. יש לו תפקיד? בוודאי יש לו תפקיד. כל דבר יש לו תפקיד. גם המלאק יש לו תפקיד. גם הנחש יש לו תפקיד. ויש לו תפקיד רע. והקדוש ברוך הוא מוציא את הטוב מן הרע. אבל אמרת קודם שאסור לבנות את הטוב על הרע. נכון, אסור לבנות, אבל ככה זה קורה. ובסוף הרע קורס, והטוב קורס איתו. אז בוכים, צועקים, לא, לא. זה זעזוע. אחר כך, יצמח טוב, מלכות, קדישין וכו' וכו'. לכן, זה כדי להסביר, ירגז. כי באוניברסיטה הם אומרים, הרב קוק נתן לגיטימציה לכפירה. איזה שטויות. זה האויב הראשי של הרב קוק. נתן לגיטימציה לחילוניות, הוא לא נתן לגיטימציה. הוא הסביר מה הם עושים ומה אפשר להרוויח מזה. והקדוש ברוך הוא לא נתן לגיטימציה לנבוכדנצר, אבל בזכות נבוכדנצר אז יש גאולה, יש תשובה. מה אני אומר זה? זה מזכיר שפעם ביקר בארץ ראש ממשלת ספרד ואמר, בזכות גירוש ספרד קמה מדינת ישראל. מגיע לו סתירה. זה נכון היסטורית. שבגלל היינו בספרד, הרגשנו, לא יודע איפה, בגן עדן. והיה גירוש ספרד, זעזוע שאי אפשר לתאר. הזעזוע הכי גדול שהיה לנו מאז חורבן בית שני. ויהודים הבינו, הרבה יהודים הבינו, הגלות זה לא תכלס. והתחילו לזרום לארץ ישראל. רבי יוסף קארו, טוב, היה ילד קטן בזמן הגירוש, ועוד ועוד התחילו לזרום. טיפין, טיפין. אבל הזרימה לא נפסקה. התעצמה, ספרדים, אשכנזים, ועוד ועוד, בסוף קמה מדינה. אם כן, גירוש ספרד זה הקים את המדינה. ועוד הוא מתגאה, ראש ממשלת ספרד, שהוא הקים את המדינה. אולי מחר היטלר יגיד שהוא הקים את המדינה.
כי בלי השואה לא היו מקימים מדינה. אבל זה נכון. שהקדוש ברוך הוא עושה שליחותו גם על ידי דברים כאלה. אז אולי גם אנחנו נעשה? לא. כי אתה לא הקדוש ברוך הוא. הרי צריך ללכת בדרכי השם. והקדוש ברוך הוא יוצר אור ובורר חושך, עושה שלום ובורר רע. מה הוא בורר רע? אני בורר רע. לא. אתה לא יודע לברוא רע. אתה רק יודע לעשות רע וליצור רע, אבל לא לברוא רע. כי בריאה זה יש מאין. אז בבקשה, בזה אתה לא יכול לחכות את הקדוש ברוך הוא. יוצר אור אתה יכול. עושה שלום אתה יכול. בורא חושך אתה לא יכול. כי אדם לא יודע לברוא יש מאין. רק יש מיש. לכן, הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא ממית אנשים? מה הקדוש ברוך הוא ממית אנשים? אף אני הורג אנשים. אחרי צריך ללכת בדרכי השם. אבל הקדוש ברוך הוא מחיה אנשים. ממית ומחיה. אתה לא מחיה, אז אתה לא ממית. אז זה הולך יחד, כן. אז לא כל דבר אני יכול ללכת בדרכי השם, או אם אתם רוצים, כל דבר אפשר ללכת בדרכי השם. אבל בדרכים השלמות, לא חצי דרך. חצי דרך זה לא שווה. זה המשל של החייט. אחד הביא בד יפה לחייט, שיעשה לו חליפה. הוא בא אחרי יומיים, חתך את הבד לחתיכות. בצורות מוזרות מאוד. ואני הרסת לי הבד. אדוני היקר, לא מראים לטיפש עבודה באמצע. חכה, יהיה חליפה. אבל מי שלא יודע לתפור חליפה, אז מה אתה לוקח את הבד חותך חתיכות? סתם הרסת את הבד. אלא, כדי לתפור את החליפה, אי אפשר לקחת את הבד כמו שהוא. חייבים לחתוך חתיכות מדויקות, ואחר כך תופרים. אז יש דברים שהשם עושה, ואנחנו לא יכולים לעשות. לא יודעים, לא יכולים, אין יכולת. והשם עושה. הוא ברא עולם בצורה כזאת. לכן, אי אפשר לומר שהרב קוק שמח. הוא קורא לזה רישה. רישה, מילה ראשונה. גס. 3. רשעים. מעובה. בהמיות. שקיעה חומרית. שמרים. רישה. חוצפה. ירגז. זה עברית ברורה. עוד ביטוי. אמנם בימינו היום אומרים, לא, זה לא תקינות מדינית. זה לא politically correct. איך הוא מדבר? איך הוא מתבטא? הוא מסית. לא, ככה לא מדברים. שילמד מהרב קוק איך מדברים. ודאי שככה מדברים. זה לא סותר אהבת ישראל, מה זה קשור? אוי גוי חוטא כבד אבות, זרע מרעים בנים משחיתים. קציני סדום עם עמורה. סדום ועמורה זה מקביל בשפה שלנו לנאצים. קציני סדום, לא נאצי, קצין נאצי. אוברשטאמפיורר, קצין נאצי. ככה מדבר ישעיהו. וככה לא מדברים. מה זה שילמד, איך מדברים. וכולו, צריך להכיל. בסדר. ישעיהו אוהב את עם ישראל. ציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה, הכל יסתדר.
צריך לדבר במילים ברורות. אז עשו, הרב עמאר עושים לו טרור, כי הוא אמר שעל משכב זכור חייבים מיתה. חידוש של הרב עמאר. זה חידוש בשביל מי שלא למד חומש בגיל 5. איך אתה מדבר ככה, ועושים הפגנות בבית וזה. אסור לדבר ככה. צריך לומר, צריך להכיל, לתת מקום, בלה בלה בלה. אז עושים לו את המוות. כי הוא אמר שבתורה כתוב מות יומת. ואפילו כתוב תועבה. ככה לא מדברים. צריך לדבר בנימוס. זה לא קשור. את הרע צריך לקרוא לו רע. אי אפשר לקרוא לרע טוב, בגלל שזה לא מסתדר פוליטית. כמו הסיפור על אחד נכנס למסעדה, יושב שם בן אדם מלוכלך, מגעיל, אי אפשר לתאר. מסעדה שמחלקת אוכל חינם, בית התבשיל. הוא נכנס לבית התבשיל, אומר לבן אדם, אחי, מה, איך אתה נותן לבן אדם כזה מגעיל ומלוכלך לשבת פה? והוא בא למסעדה, הוא מחלק חינם. התכוונתי, מגעיל, מגעיל ומלוכלך, איזה התכוונתי. בסדר. זה לשבח, מגעיל, מלשון אלה הם הצדדים האחורים שהקיום הצלול והמשמח מתהווה על ידם. הצדדים האחורים והמלוכלכים הם מהווים את הדברים הצלולים, המשמחים, אלה עצובים. אבל קודם אמרנו שמה שנבנה על ידי יסודות ראויים ייפול. כן? ייפול ויקום לתחייה. וסוף המהלך הוא שיקוע השמרים בתחתית החבית. הנמכת הכוחות הרישיות בתהום החיים, ואז מתבטל מהם כל תוכנם המכאיב ומזעזע. השמרים בתחתית החבית. אולי אפשר לזרוק אותם? זה משהו אחר. יש ביוב. בינתיים אי אפשר בלי ביוב. אבל הביוב תחת האדמה. תחת הרחוב זורם ביוב. כל הרחובות. תחת כל הרחובות זורם ביוב. מה תעשה עם הלכלוך? ביוב. זה שירותים. צריך ללכת לשירותים. לעתיד לבוא טיהור שפכים. אבל זה עוד לא לעתיד לבוא. בינתיים יש ביוב. בבירות גדולות בעולם, עשרות אלפי קילומטר רחובות ביוב. רחובות גבוהים, גובה 2 מטר. נהר של ביוב זורם שם. תחת כל רחוב יש רחוב מקביל של ביוב. כי הרי הם משתמשים הרבה, וזה יורד מכל הבתים. הכל יורד, וזה זורם ים של ביוב. אבל סגור עם מכסה ביוב,
המכונה מכסה מנול, סגור, אטום, שטיפת ריח לא תעלה. חז"ל אומרים, מה דומה מי שמדבר לשון הרע? באמצע הטרקלין, מעיין של ביוב. את הביוב תשמור בפנים, בתחתית האישיות. אל תיתן לו לעלות. אל תדבר. אל תדבר ביוב. אל תחשוב ביוב, אל תעשה ביוב. תחסום אותו. זה נקרא לכפר. יש שני מובנים למילה לכפר, או לתריה, בהתחלה וכיפר, לנקות, זה האידאל, או לחסום, הכפורת. הכפורת זה מכסה כבד, עבה, הרמטי. זה גם נקרא. צריך לחסום את הביוב. כל אדם אומר, איך אני לומד תורה בישיבה? בפנים יש בי ביוב. ידוע. איך אתה יודע? איך אתה יודע? הרי לא סיפרתי לאף אחד. אתה לא סיפרת לאף אחד. אבל אני עוקב אחרי המין האנושי כבר כמה אלפי שנים. ואתה לא שונה מכולם, יש לך בפנים ביוב. אבל את הביוב תחסום הרמטי. אל תיתן לו ביטוי. לתת ביטוי לביוב, ביטוי ספרותי לביוב, זה מה שנקרא עבודת הפאור. עבודת הפאור פוער על הפסל. תגיד, אתה מלוכלך, אתה משוגע, אבל זה טבעי. אבל בשירותים תסגור את הדלת. למה לסגור? למה להתבייש? זה טבעי. אז יש עבודת הפאור הספרותית. מה האדם מרגיש? מה האדם? הראשון זה הסופר הצרפתי רוסו. כתב ספר Confessions, וידויים. מספר כל הלכלוך שהוא חשב שהוא עשה. תגיד, אתה מטורף? לא, אבל מצווה גדולה, אשמתי בגעתי. זה בינך ובין ריבונו של עולם, אל תשפוך את זה ברחוב. עכשיו, הספרות, הקולנוע, התיאטרון, הכל, מלא ביוב נשפך לכל עבר. לא. את הביוב, תחתית, לחסום, שלא יתגלה, באף מעשה, באף דיבור ובאף מחשבה. מה זה מחשבה? בכלל אדם שולט על מחשבות? בוודאי אדם שולט על מחשבות, אלא אם כן הוא חולה נפש. מה זה מסכן? חולה נפש. לא שולט על מחשבות, כדורים וכו'. אבל אדם רגיל שולט על מחשבות. מה שהוא רוצה הוא חושב, מה שהוא לא רוצה הוא לא חושב. קופצת לו מחשבה שהיא לא מתאימה, שולף אקדח, יורה. וזהו. הוא דוחק אותה, מתעלם ממנה, מסיח את הדעת ממנה. רבי משה קורדוברו היה לומד זוהר כל הלילה, וכשהיו באים לו הרהורים, היה שורף אותם בשם המפורש. טוב, זה לא המדרגה שלנו, לשרוף הרהורים בשם המפורש, אבל אפשר לשלוף אקדח ולרסס. זה יותר כזה דומה לטראמפ. טראמפ. מה? שאדם ש... יש לו הרגשה, יש לו יצר רצח, אז זה הולך להיות שוחט. נכון. יש לו אבל זה יצר רע, זה יצר טוב שמשתמשים לרע. זה יצר טוב שהתבלבל. במקום לאהוב את אשתו, הוא אוהב את האישה שגרה ממול. אפשר להשתמש ביצר הרע
כשאתה אוהב את האישה ממול, לאהוב את אשתך. ההפוך. לאהוב את אשתו זה יצר טוב. היצר טוב מתבלבל, הולך למקום לא נכון. אז מחזירים אותו למקום הנכון. התבלבלת בכתובת, נכון? הגמרא אומרת, למה משכב זכור נקרא תועבה? טועה בה. כמו שאומרים בעברית מדוברת, טעית בכתובת. טעית בכתובת. טועה בה. זה לא. לכן, היצר הרע זה יצר טוב שהולך למקום לא נכון. צריך להחזיר אותו למקום הנכון. אבל זה מדרגה גבוהה מאוד. זה לא המדרגה שלנו. זה כאילו יש אויב, ערבים, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. במקום להילחם נגד ערבים, נעשה איתם שלום, ויהיו חברים שלנו. נכון? יותר טוב. כן, בסדר. תקבל הודעה שזה יעמוד על הפרק. בינתיים זה לא עומד על הפרק. בינתיים יש אויב, יורים. עתיד לבוא, ודאי, הערבים יהיו חברים שלנו. וישמעאל יחזור בתשובה, ודאי. אבל כרגע זה עוד לא עומד על הפרק, לכן הודעתי להמשיך להתגייס לצה"ל. בסדר. אם כן, השיקוע השמרים בתחתית החבית. זה פרויד אמר. יש תת מודע, בתת מודע יש יצרת עריות. בסדר. שישאר בתת המודע, בסדר? לא. צריך לבטא. צריך לתת לו פורקן. זה מטורף לגמרי. צריך לתת לו לגיטימציה. וכו'. לא נכון. צריך את הכוחות הרעים, צריך לדכא ולחסל. יש מדרגה גבוהה, מה שאתה אומר, מסילת ישרים, פרק כ"ו, שגם הכוחות הנמוכים מתרוממים. אבל אנחנו עוד לא בפרק כ"ו של מסילת ישרים. אפילו לא בפרק כ', אפילו לא בפרק ט"ו. עוד לא הגענו למדרגה הראשונה, מידת הזהירות לא לחטוא. אנחנו עדיין על הכריכה של הספר מנסים לקדוח חור ולהגיע למידת הזריזות, הזהירות. אז זה לא אדם שהוא עדיין חוטא והוא מדבר להפוך את הרע לטוב. זה לגמרי דמיונות. זה כמו אחרי הקרב, החיילים הולכים לאסוף שבויים. אומר הקצין לחייל, נו, שם. תביא את השבוי. זה חייל קטן, ושבוי גבוה 2 מטר ו20. אני לא יכול המפקד, הוא תופס אותי. אז לפעמים השבוי הוא יותר חזק מהשווה. אז זה רמייה. לכן כל הדברים האלה, להפוך את הרע לטוב, זה מדרגות עליונות מאוד. זה מלאכים, אלוקיים, היסטוריים. זה לא דבר שאדם יכול לעשות. הוא מדבר על זה בספר התניא. אפשר לקבל ספר התניא. זה קשה למצוא שם, אבל נמצא. אדם באמצע התפילה, באים לו, הוא באמצע לימוד, לא בישיבה הזאת, אחרת, באים לו הרהורי עבירה. זה הכי מרגיז. מצאת את התניא? זה לא סדר קטן. הנס הוא שכל ספרי התניא מודפסים אותו דבר.
אז יש זיכרון, איך קוראים לזה? צילומי. אחרת אי אפשר היה למצוא שום דבר. אז אני זוכר שזה בשליש הראשון של העמוד השמאלי, אם אני לא טועה. אחרת זה אבוד. הוא אומר, יש אנשים, באים להם ערעורים באמצע התפילה. אז מה צריך לעשות? הנה, עמוד למד, פרק כ"ח, שליש הראשון. ואפילו אם נופלים לו הרהורי תאוות, ושאר מחשבות זרות, בשעת העבודה בתורה ובתפילה בכוונה, אל ישית לב עליהם, אלא יסיח דעתו מהן כרגע, על המקום לעבור נושא. וגם אל יהי שוטה, אל תהיה אידיוט גמור. לעסוק בהעלאת המידות של המחשבה זרה כנודע. אם הוא אומר, אל תהיה שוטה ואל תעשה את זה, סימן שיש אנשים שוטים שאומרים לעשות את זה. אחרת הוא לא אומר, אל תהיה שוטה. למה לא? כי לא נאמרו דברים ההם אלא לצדיקים, שאין נופלים להם מחשבות זרות שלהם, כי אם משל אחרים. המחשבות הזרות של עצמו, האדם לא יכול לתקן. הוא יכול לתקן מחשבות זרות שאין לו, והם אצל אחרים. אבל מי שנופל לו משלו, מבחינת הרע שבליבו בחלל השמאלי, איך יעלהו למעלה והוא עצמו מקושר למטה? אתה מחוץ לבור, יש אדם בתוך הבור, מושיט לו יד, תופס אותו בצווארון, מושך אותו מן הבור. אבל אם אני עצמי בתוך הבור, אני תופס את עצמי בצווארון ומושך את עצמי מן הבור, אני לא יכול למשוך את עצמי מן הבור. הרי אני בתוך הבור. אז איך אני יכול להעלות את המחשבות הנמוכות שלי ואת היצרים? הרי אני שם, אני תפוס. אני יכול להעלות של אחרים, לא של עצמו. אל תהיה שוטה. אם הוא אומר אל תהיה שוטה, סימן שיש שאמרו ככה. זה כתוב בכמה ספרים, הדבר הזה. אז הרעיון של העלאת המידות הנפולות וכולו, זה רעיון אמת, אבל לא בשל עצמו, בשל אחרים. הרב קוק הוא יכול בשל אחרים, כי הוא היה זך וטהור. לכן משה רבינו נקרא משה. מה זה משה? משה אחרים. אבל כי מן המים משיתיהו. אז הוא היה צריך להיקרא נמשה או מושה. כיוון שהוא נמשה, הוא משה. אבל מי שלא נמשה, איך הוא יכול למשות אחרים? אלא הוא, מה הוא צריך לעשות? איך הוא אומר? להסיח דעתו כרגע. במילים אחרות, לדחות בתחתית החבית. טוב, עד כאן היום.